אני רוצה רק להגיד לצעירים שביניכם שהיה פה גם היפ-הופ בשנות ה-80. אהלן, וכן דברים, מה העניינים? הבאתי לכם שיר משהו על הפנים. לא זמר משהו מי יודע מה, לא זמר קסטות, הוא זמר נשמה נאמה. אני אשם, בדיוק, אשם, האחד והיחיד. בנות עכשיו, אשם הוא שלנו, אשם לא לבד. כל ערב ו9 אחרי החדשות יושב אני בבית וחושב מה לעשות. דופק איזה אמפתיה וגילוח ופן, כל יקוף של סיגרות אני לא מעשן. אומר לבעל בית סלמת כל טוב, הופ אני בדיזינגוף שיער רטוב. לוקח את האופניים, הולך לאסוף. אנואר ואחמד מחכים לי ברחוב, הולכים לסינרמה השעה 3. דפקנו כמה וויסקי ותפסנו ראש. החבר'ה ואני קלות מענטזים, יורדים באלגנט לרחבת הריקודים. חוקדת בחורה עם שערות לגלוש, הרבה על הידיים ומעט על הראש. שואלת מי בבי מה שמך? מיד עונה ומבקש סליחה. אשם, אני אשם תמיד, אתם אשם. אשם הוא שלנו, אשם לא לבד, הוא בטח. אני רטוב במצח, מעט מתרגש, היא מוציאה סיגריה, נו תביא לי אש. אני מביא לגפרור ונהיה לי חם, פתאום אני רואה שנשרף לה השפה, והיא אומרת לי, אשם, מה אתה עושה? אני מלצר בבית קפה, בשש אני לוקח את הילדה לישון, מנשק אותה בלחי ואומר שלום. היא לוחשת לי באוזן, ניפגש מחר, אבי הוא מועזין ואמי המוכתר, אני נכנס לדיכאון ונהיה מאוחר, איך אנחנו שנינו מאותו הכפר? אנחנו שנינו מאותו הכפר. דודו לוי, גבירותיי ורבותיי. רציתי בחורה עם ערכים ברורים ומצאתי את נחמה ממאה שערים. אני משגיח כשרות. עוד מעט כולכם תשגיחו כשרות. לומד בישיבה. כן, השם ידידנו חזר בתשובה. אני רב השם תמיד, ואלוהים גדול, ואם יוצא השם אז הוא הכל יכול. אלוהינו ביותר, ואני לא לבד, אלוהינו לא פרייר של אף אחד. אני השם תמיד, האחד והיחיד, השם הוא שלנו, השם לא לבד, הוא בטח כמו פרייר. עוד אחד. אני השם תמיד, האחד והיחיד, השם הוא שלנו, ובטח